7 לאוקטובר. איך זה יכול להיות שדבר כזה קרה? יש לנו צבא חזקה וביטחון, ואיך זה יכול להיות? נראה לי שנרדמנו במשמרת. כן, היה פשלה. אוקיי. זהו, אין לי יותר מדי מה להוסיף, קרה פדיחה. יכול להיות שאנשים ידעו? יש לדעתי כן. שמועה? שידעו שזה יקרה לא יודעת אם ידעו בוודאות, לא נראה לי. שנתנו לזה לקרות כי הם רצו שאנשים ירגו. לא. לא יכול להיות? למה? מה פתאום, דבר כזה? לא נראה לי. אנשים בחו"ל מאמינים בדברים האלה. לא נראה לי שיש דבר כזה. 7 לאוקטובר. יש לנו הצבא הכי חזקה, כמעט, בעולם. איך זה קרה? איך זה יכול לקרות, דבר כזה? שהם לא ידעו. קשר מודיעיני. איך זה יכול להיות? הם אומרים שישראלים יודעים הכל. איך זה יכול להיות? אני לא מאמין שישראלים יודעים את הכל, ואני לא מאמין שיש לנו את הצבא הכי חזק. אני מאמין שאנחנו צריכים להתחבר למציאות ולהיות, אתה יודע, לא עם האף בשמיים ולהגיד יהיה בסדר, אנחנו הכי טובים. תמיד יש יכול להשתפר. אוקיי. יש גם תיאוריה שאנשים בצבא ידעו שזה יקרה. יכול להיות? ספקולציות אני לא יודע. 7 לאוקטובר. איך זה יכול להיות שדבר כזה קרה? יש לנו הצבא הכי חזקה. נכון. אז איך זה יכול להיות? אני חושבת שעננות יתר. אוקיי. זה בסדר? כן, כי בחול, כן. אומרים שזה יכול להיות שזה מישהו בפנים, ביבי, לא, משהו. אני לא חושבת שזה מישהו בפנים. לא? שהם ידעו. הם ידעו, אבל הם לא היו בטוחים שזה יקרה עכשיו, דווקא ביום שבת הזה יקרה. אני חושבת שזה פשוט ביש מזל קרה. התעסקו בדברים אחרים, לא במקום הזה. אבל לא יכול להיות האם יכול להיות? כן, בגידה. לא. אני לא חושבת שמישהו יכול לבגוד במצב כזה. מה? אלה שנהרגו הם שמאלנים. אז מי בגד? הימני בגד או השמאלני בגד? אני חושבת שעננות יתר. אנחנו עם שענן, לפעמים אנחנו... 7 לאוקטובר. איך זה יכול לקרות דבר כזה? יש את הצבא הכי חזקה, ביטחון, איך זה יכול להיות? שואלים מחול, הם לא מבינים. אני חושבת שנרדמנו בשמירה. אני חושבת שהיינו יעירים מדי. חשבנו שזה לא יקרה. העלמנו עין. האמת שכנראה היה לנו קשה להם כן להתמודד, הצבא והממשלה שלנו. שהיה לה קשה להתמודד, אז היא נתנה להם עוד ועוד, לא חושבת שזה יקרה. בקיצור, נרדמנו בשמירה. אוקיי. יש אנשים בחו"ל, לא שלי, תיאוריה, שזה קרה מבפנים. שאנשים בממשלה והצבא ידעו שזה יקרה ונתנו לזה לקרות. זה יכול להיות. קודם כל, כן ידעו שזה יקרה, שמעו, אבל לא האמינו שזה יכול לקרות. התריעו ודיברו על זה מן הסתם, אבל לא באמת האמינו שזה יכול לקרות, כי לפעמים מדברים וזה לא קורה. לא, כאילו בקטע רע, כאילו... לא בקטע רע, לא בקטע רע, אני חושבת שפשוט הם לא... הם היו יודעים באמת שזה הולך לקרות, אף אחד לא רוצה שדבר כזה יקרה, גם ממשלה גרועה לא רוצה שזה יקרה. אבל אני באמת לא חושבת, ואני לא רוצה להאמין שמישהו בפנים ידע ובכוונה לא עשה. אני חושבת שזה בלי כוונה, פשוט לא האמינו שזה באמת יקרה. יהירות. איך זה יכול להיות שב-7 לאוקטובר זה קרה, אם יש את הצבא הכי חזקה בעולם? איך זה יכול להיות? לפי דעתך. לפי דעתי, לא היה מספיק כוח רב שלנו באותו יום, בשבת, כמו שקרה במלחמת יום הכיפורים, לפי דעתי. כאילו טעות, כאילו. לא טעות, פשוט לא היה מספיק כוח. הצבא לא תכנן את הכוח שלו כמו שצריך. אבל הם לא ידעו, כאילו, שזה יכול לקרות דבר כזה? לא חושבת שהם ידעו. הצבא לא. איך זה יכול להיות ש7 לאוקטובר, איך זה יכול להיות שזה קרה דבר כזה עם הצבא החזקה? איך זה יכול להיות? כי יש לך בוגדים במדינה כנראה. מה זאת אומרת בוגדים? כנראה שזה מבפנים, בגידה מבפנים. כן? ככה אני חושבת, אני לא יכולה לדעת. מי יכול להיות? מי אני לא יודעת, אבל מישהו מלמעלה. מהימין, מהשמאל? לא ימין ולא שמאל, מישהו מלמעלה. אז באמת את מאמינים? או אם זה מישהו בכיר מהצבא או מישהו מהממשלה. מישהו מלמעלה שכנראה שיתף פעולה איתם. אבל לאיזה מטרה?
למטרה להפיל את המדינה כנראה, אני לא יודעת למה המטרה. מה המטרה זה שנדע מי זה, אם זה, אז נשאל אותו ונדע. מי זה אני לא יודעת להגיד לך. אבל את מכירה מישהו שהיה עושה את זה? אני לא מכירה, אבל ככה אני מרגישה, כי אין לי הסבר אחר איך הצליחו לעבור את גדר המערכת, איך הצליחו 5 שעות ללכת, לחזור כאילו הם בטיילת תל אביב, אין הסבר הגיוני לזה, אם זה לא מישהו מבפנים שעזר להם. אם הייתי יכולה לשים אחוז של כמה את בטוחה בזה, כאילו 100% בטוחה או 0, כאילו איזה אחוז את בטוחה בזה? 60-70%. היו התראות, היה התראות, רק אף אחד פה לא הקשיב להתראות של התצפיתניות, לא של אף אחד. חודשים התריעו, חודשים אמרו, פשוט סתמו להם את הפיות, אז תעשה 1 ועוד 1, זה הכי כאילו נשמע הגיוני, לא? אם סתמו להם פיות. 7 לאוקטובר, איך זה יכול לקרות אם יש לנו את הצבא הכי חזקה בעולם? איך זה יכול להיות? תשאל את ביבי. לשאול את ביבי, אוקיי. מה אתה אומר? כאילו זה אשמתו? מה? מאשמתו כאילו? זה באשמתי, אני הייתי שם. אז מי? לא קשור לצבא, זה קשור למודיעין. רצו לדבר איתו קצינים. קשור למודיעין, עם המודיעין, מודיעין. אחד. היו התראות. אוקיי, רגע, אתה. צעקת לפני ש... הכל בגללו, זה... אוקיי, אבל רגע. רגע. הנה התחלנו. לא קשור. לא קשור ביבי. לא משנה. מה קשור? רגע, שאתם אומרים... יודע מה קורה כל ביום. בטח שלא. אז מה אתה האור רוצה? שלו בבן שלו שם. מה אתה מבלבל את הראש? אז מה, איך... אם היה המידע מגיע לדרג המדיני והדרג המדיני החליט שאין כלום, הדרג המדיני אשם. המידע לא הגיע לדרג המדיני. זאת הנקודה. במלחמת יום כיפור הודיעו להם הדרג המדיני, ואז הדרג המדיני פירש את זה בצורה אחרת. פה זה לא הגיע לדרג הם לא המדיני. פירשו את זה בצורה אחרת. כי לא הגיע בכלל המידע הזאת לדרג המדיני. מה עזוב אותך? זה... אתה לא קורא מה... עזוב מה אתה קורא, זה האמת, גם הם מודים את זה. הם אמרו לא אין כלום. רגע, שואלים בעולם אם זה יכול להיות שביבי ידע, או הממשלה ידעה לפני. הכל יש פרוטוקול. לא, שהם עשו את זה בכוונה. אין, זה האשליות שלהם. כל דבר שמודים למדינה, זה הכל כתוב בפרוטוקולים. זה לא מדברים בעל פה. הכל יוצא בפרוטוקולים, והתשובות בפרוטוקולים רשום. אין כזה דבר. אתה צריך להוכיח בניירת. יש גופים שמקבלים את המידע, מעבירים לממשלה, והם כותבים את התשובות שלהם. זה לא אני מדבר איתך בטלפון. 7 לאוקטובר. 7th of October, yes, English. People are asking, if Israel is the strongest army in the world, how did this happen? Shit happens. You know, even if you are the strongest army in the world, or I don't know, the strongest team in the world, I will compare this to sports events, all right? Even if you are the Lakers with LeBron James, for example, you can lose in the playoff sometimes suddenly to Washington Wizards, that they are the losers team in the NBA. Things happens, you know. It happens from a lot of reasons. Okay. Do you know any reasons? Every situation is compared is with multiple reasons that combines to this. Do you know those reasons though? Like, do you? There is a lot of reasons from government's problem or a leadership problem to military problem. It's compares from a lot of How could they not be prepared? Meaning we're supposed to have amazing intelligence. How is that possible? I think that people will understand this afterwards when the whole event is going to be investigated, but this is not the time to... I know what it is, but for personal reasons, I told myself I don't do this and I don't talk about this during the war. After the war, we're going to talk about it a lot. Okay. There is a problem with the leadership. There is a problem also inside the military. They are not, you know, they are very, very mainly military, and they probably didn't listen to the women soldiers that are okay, I heard about that, yes. The watchers were saying something was happening, they weren't sure what it is, and nobody listened. And also, you know, I was living in Gaza Strip almost 5 years. I was living in Sderot. Oh, it's still I was living then during the Tzuk Eitan war. Yeah. And even then, before the Tzuk Eitan war,
the people around the area told to We have 5-10 minutes. It's okay. no, it's now. Okay. Okay. Let's get on. Yeah. You can finish. I just want to make sure you're in the light. Oh, okay. Okay. Even in Sukitan, where people around the area that living down there told to the military, told to the governments back then, hey, they're doing tunnels underneath. And nobody listens. I mean, I was sitting with my friends in Nachal Oz, you know, just sitting, drinking right some there. beer, and then my friend that live over there just told me, can be silence for 1 minute, and I said, okay, in the night, and you just You can hear digging? hearing the digging down there, and this time it was similar. People for 1 year at least told everyone, hey, something is wrong during the border, and nobody did nothing. It's, you know, it's also the military, also the government, also the intelligence, and everybody. So there's a theory outside of Israel that the government knew, the military knew, and they let it happen on purpose. No, nothing happened in purpose. I mean, it's like you going to say, I don't know, economic problems happen in purpose. On purpose, yeah. It's not. Okay. Nothing happened in purpose. It's happened because people don't. Incompetence, I would say. Yeah? Huh? Incompetence. הם לא יעילים, הם לא... I don't know if they don't competence. I think they just, you know, there is a conception. People live about conceptions. You know, in economic, in I don't know, in family time, in every aspect of their lives, they live on conceptions. And I think they're captivated by these conceptions. Hamas is not going to do anything because you're afraid from the Israeli military. I don't know, the prime minister is the strongest prime minister in the world, or such things that are conceptions that are wrong. And you know, during one of the things that Israel learned from Yom Kippur, for example, about conceptions, that if intelligence says something once, other body that in the Israeli military that rise up says the opposite, just to hear amount of voices, and I think this is how things are supposed to be. And in this case, the other voices was very, very silent. I mean, the other voices said, hey, they are going to war. People didn't want to listen over them. People in the military, also in the government, because the military at some point, the intelligence come to the prime minister and the cabinet and say to them, hey, the situation in Israel is dangerous right now because all the things that are happening between left and right and all the fight about the Supreme Court. It's dangerous. Keep down. And they didn't want to listen, you know. And so it's also in there, and also in the military, when they didn't listen to the women soldiers that watch her over the borders. And it's a conception that fall down, you know. Please support the Ask Project. The way I'm able to do this is for you guys to donate and contribute money to the project, and I'm able to come to places like this and ask your questions. So please see the description, send me questions, subscribe, ring the bell, and donate and contribute money if you can. Thank you.